אז קצת עליי, אני מתכנת הרבה שנים ב-C ו-C++, יותר ב-C, C++ זה קצת פחות לאחרונה, ואם כבר אז יותר בווריאנטים, יותר שנים שלו, אבל אני מכיר חלק גדול מהבעיות, וחלק גדול מהדברים שכבר השפה התקדמה איתם, אבל מה שתמיד שאפתי אליו זה למצוא שפת תכנות אחרת, שתחליף בעצם את C ואולי גם את C++. אז התקלתי בראסט לפני איזה כמה שנים, והתחלתי לכתוב הרבה בראסט, ואפילו תרמתי קוד לקומפיילר, היחיד בעצם של השפה. וזהו, עשיתי לפני כמה שנים השוואה בין השפות, לעזור לאנשים שרוצים להיכנס לשפה, להבין את היתרונות שלה. והתקנתי את ההרצאה הזאת בשביל מיטאפ, ועכשיו אני אעבור לסלאג. טוב, אז ראסט. אז ההרצאה הזאת היא חלק אחד מתוך שלוש, את השניים האחרים אני צריך לכתוב. זה החלק הראשון שמדבר על Move Semantics ו-Pattern Matching בשפה. אני מדבר קודם כל לפני שני החלקים האחרים, אני מדבר קודם כל על סיסטם פרוגרמינג באופן כללי. סיסטם פרוגרמינג אנחנו רוצים שיהיה לנו שליטה על memory allocations, אלוהי garbage collector, ושלא מכריחים אותנו לנהל אובייקטים בצורה נחרצת, כמו בג'אווה למשל. רוצים שם לשליטה על פרודינג ואקסיבישן בצורה מתודקת, ואנחנו רוצים לשלוט על פרפורמנס ועל פלו ועל המשין קוד אם אנחנו חפצים בכך. אבל אנחנו לא רוצים לתכנת את הכל באסמבלי, אסמבלי זה מה שאפשר באמת לשלוט על הכל, אבל זה שפה יותר מדי, זה גם שפה, זה שליטה יותר מדי נמוכה בחומה, אנחנו לא רוצים, אנחנו רוצים משהו כאילו ששפה עילית. אז הבעיה היא שקשה מאוד להשיג הכל, כן? וכשאנחנו משיגים את הכל, אז אנחנו, יש לנו בעיית שליטה, יש לנו בעיה שאנחנו רוצים למנוע קלאס מאוד גדול של בעיות, שיכולים לקרות מזה שיש לנו שליטה מקסימלית. כל היבטים של סיסטם פרוגרמינג. והאתגר העיקרי זה איך בעצם להשיג גם נכונות של הקוד וגם פרפורמנס ביחד. כלומר, אם יש איזשהו הולי גרייל שאפשר להשיג את שניהם, יש טרייד-אופים שאנחנו צריכים להתמודד איתם כשאנחנו רוצים את שני הדברים האלה. אז האידאל זה שיהיה לנו פה שפה שהיא statically typed, טייפים ידועים ב-compile time, מתקמפלת לאסמבלי, לכל מכונה יעיל, ויש כל מיני שפות שמנסות לתת חלק מהדברים האלו את כולם, כן? בגו יש לנו basic types, אבל אין לנו generics, פחות לא ב... רוב השנים, רוצים להכניס ג'נריקס, אבל די נעשו את זה. לג'אווה יש memory management וטייפים וג'נריקס, אבל יש garbage collection בגו. C היא מאוד בסיסית, C היא level אחד מעל assembly במובן מסוים, כן? היא לא נותנת כמעט כלום חוץ מטייפים, flows, sugar מעל assembly. C++ היא פה הרבה יותר מתקדמת כי נותנת הרבה דברים, נותנת type system מאוד מתקדם, אבל היא מתקמפלת באמת לקוד מאוד יעיל, אבל הבעיה שלה זה baggage מאוד גדול של תאימות אחורה שבוא נכביד על היכולת
ליצור איזשהו סטנדרט אחיד לתכנות בשפה. ורואים את זה בהרבה ארגונים שמנסים לתכנות ב-C++, זה שהם עושים איזושהי רגרסיה לאיזשהו שנים יותר קודמות של הסטנדרט, רק בשביל שאנשים יהיה להם איזשהו אחידות. אוקיי. ויש את ראסט, שראסט התחילה להיות פופולרית רק ממש בשנים האחרונות. היא מנסה לתת איזשהו פתרון שננסה לסגור את כל הקצוות. עכשיו, אני אנסה להשוות את ראסט עם הדברים שאני מכיר מ-C++, יכול להיות שיש לי כמה חסרים בדברים שאני מכיר, וניסיתי להשלים אותם כמה שיותר בשנים האחרונות ולצורך ההרצאה הזאת. אז יש ברשימה של הדברים שראסט מנסה לתת, חלק מהם חופפים לחופפים באופן חכי ל-C++ מודרנית, חלק לא, ואני אתרכז בשעה ורבע הקרובות בשניים הראשונות, Move Semantics ו-Pattern Matching, שהם ממש ממש קריטיים לדעתי לפופולריות של השפה הזאת, מבחינת הנוחות כתיבת קוד. הרבה אנשים הם יראו לפחות Move Semantics by default, אותו משהו שהוא קצת לא נוח, אבל מתגלים אליו וזה נהיה ממש כיף לדעתי. וטוב, חשוב לי מה טוב. אז Move Semantics. אז Move ב-C זה בעצם name copy, כן? והמפתח צריך בעצם, הוא אחראי בעצם להבין מה בעצם עדיין חוקי אחרי Move, כן? שבעצם העתקה. הקומפיילר לא באמת מנסה לעזור בשום דבר במובן הזה. כן, כי זה C. C++ אז הכניסו Move Semantics בשלב מאוחר יותר לשפה, והוא אפשרי בתנאים מסוימים, אם expression הוא למשל R value, ואם יש Move Member Functions, constructors ו-assignments, והוא explicit. כמעט תמיד, פרט למצבים מסוימים. אבל קצת קשה להגדיר מתי הוא קורה, מתי לא קורה, יש פה איזה שהם סט של חוקים שקשה להכניס אותם לסלייד אחד. אז מוב קורה ב-C++, למשל בעברה של פרמטרים. שיש רפרנס אמפרסנד אמפרסנד, דוגמה במצב הזה, כן? פה קורה מוב. נחזור לזה שכמה שניות. יש גם explicit move ב-C++ ל-L values. שקופינג הוא עדיין דפולטי, אבל אפשר לבטל אותו בהגדרה של קלאס. אז עם std move אפשר להעביר לגרום למוב לקרות עם צורה מפורשת. עכשיו נשאר בו כמה שניות. בסדר. אפשר לשנות את הדיפולט של קלאס לאפשר רק מוב אם רוצים באמצעות delete לקופי קונסטרקטור ומוב קורה גם, יכול לקרות גם ב-return value כמו במצב הזה
כמובן עם הקלאס תומך במובים. אז הבעיה עם מוב ב-C++ זה שמפתחים, לפי מה שראיתי בגיידליינס שראיתי, שהם לא בטוחים מתי להשתמש ב-SVD מוב, זה דורש איזושהי דיסציפלינה. ובנוסף, זה צריך להיזהר כשכותבים קלאסים שתומכים במוב, כי יכולים להיות כל מיני פיטפולס. אוקיי, אז זה לגבי מוב ב-C++. יש חלק מהפיטפולס זה כשאתה עושה מוב למשהו, אז אתה עדיין יכול לגשת לקלאס המקורי, שתלוי במימוש של הקלאס, אז יכול להיות שההתנהגות תהיה מוגדרת ויכול להיות שהיא תהיה לא מוגדרת. למקרה הזה, אז היא כבר כן מוגדרת, אבל עדיין נחשבת סוג של פיטפול, כן. במקרה הזה, אז הזזה של הוקטור בעצם תשאיר את ה-V בתור משהו שהוא כבר לא מכיל את הוקטור, אבל עדיין אפשר להרגיש לו. אם אפשר לשמש בו, זה מאוד תלוי במימוש של קלאס. אני לא זוכר ספציפית לגבי SCD וקטור, מה קורה במצב הזה, הדקדקנים שאני מכיר זוכרים את זה יותר טוב ממני. אז אוקיי. טוב. עכשיו נדבר על ראסט. מה בעצם קורה בראסט? בהרצאות של אנשים אחרים, אז הם אומרים להגיד ש-Rust likes to move it, move it. בעצם ב-Rust, move זה הדיפולט, כן? כל ה-values are movable by default, וה-compiler גורם ל-move לקרות, כל עוד הקונטקסט שמאפשר את זה, כן? כל עוד הקונטקסט מאפשר את זה, אם אתה בעצם ה-owner של של אותו אובייקט של אותו אובייקט, אז ראסט יאפשר את הבאלר, יאפשר בעצם את המוב, זה מה שיקרה. אם אתה אונר של משהו, אתה גם יכול לעשות את המוב, כן? זה אומר שגם אין רפרנסים אחרים לאותו אובייקט. זה גם משהו שבהרצאת המשך אני אדבר עליו, על הנושא של lifetimes. הקומפיילר הוכיח שאין עוד רפרנס לאובייקט, אז הוא גם owned וגם מובבל. והיתרון של זה, שזה לא צריך לחשוב קשה, זה תמיד קורה. זה קורה ב-assignments, בעברות פרמטרים, וב-deconstruction וב-closure capture. אני אראה את זה בסליידים הבאים. ו-moving the safe, ואנחנו לא יכולים, הקומפיילר לא ייתן לגשת לדברים שזזו. אתם מקבלים בעצם compilation error אם אנחנו מנסים לעשות את זה. עכשיו, העובדה שמוב הוא הדפולטי, או המצב הדפולטי בראסט, זה בעצם lends itself לאיך בעצם בונים אובייקטים בראסט. בעצם בנייה של אובייקטים בראסט היא בעצם הזזה של דברים מקונסטרקטור אחד לקונסטרקטור אחר, שקונסטרקטור פה זה בעצם פונקציה רגילה. זה בעצם מחליף את המושג של המושג המקביל של קונסטרקטורים ב-C++. ok
כן, אז קונסטרקטורים ברסט הם בעצם פונקציות רגילות שבעצם כמו, הם כמו static function, כמו static methods ב-C++, ויש להם שם בעצם. אוקיי. אז בעצם, פה זו דוגמה לבנייה של סטארק בשם פוינט, שיש לו ממבר בשם סטרינג שמקביל ל-SD סטרינג של C++, ויש לו גם עוד ממברים עוד ממברים שם פודים. אז בעצם מה שקורה פה במיין זה ש סטרינג סטרינג נבנה על ידי member function של reference ל-static string שקוראים לו to owned, והוא עובר move לתוך השדה name, והפונקציית inner מקבלת את point שבעצם עבר ב-move כפרמטר, פרמטר בשם p, כן? אז יש פה בעצם שני מובים אמיתיים. ופה יש פאטרן שחוזר על עצמו הרבה בראסט של של קונסטרקשן של מתודת סטטית בשם new, שמקבלת בעצם את השדות של הסטרקט, ואנחנו רואים את name, אנחנו רואים את name שבעצם הוא הוא מקבל string שנבנה מחוץ לאינסטנציאציה של point, כן? נגיד האינבוקציה של new פה היא בעצם להעביר עליו שני פודים ואת string שנבנה בחוץ לקונסטרקשן של point. אז הסטרינג הזה עובר move לתוך הקונסטרקשן, לתוך point בעצם. עוד קונסטרקטור שיש פה זה בעצם קונסטרקטור שבעצם בונה את name בתוך הנימוש של ה-static method. אז הוא מקבל מבחוץ את שני האינטים האלה ובונה את name בפנים. וזו דוגמה לאיך לקרוא לו. אוקיי? עכשיו, כמובן ניתן לחלחל, להעביר הלאה פרמטר שקיבלת ולהעביר אותה לפונקציה פנימית יותר. אז יש פה בעצם main שבונה את point, ואז מעביר ל-inner, ואז inner מעביר ל-receiver, ויש פה שני מובים של point שקרו בצורה לא מפורשת, כמו שקורה ב-C++. ב-Rust, סליחה. כמובן move מ-return value גם קורה בצורה לא מפורשת, כמו שקורה כאן עם echo. echo מקבל את point ואז מחזיר אותו חזרה ב-move ל-inner ואז בחזרה ל-main. עכשיו, בדיסטרקשן, בעצם מה שקורה זה שבעצם המרכיבים של הסטרקט עוברים, מתפצלים, והסטרקט בעצם, השדות בעצם עוברים מוב החוצה. בעצם מי שמקבל את השדות, הקונטקסט שמקבל את השדות, מקבל את כל אחד מה-values שהרכיבו את הסטרקט הזה כאובייקט נפרד. עכשיו, זה בעצם משפיע על איך בעצם כל הנושא של דיסטרקטור בראסט קורה, כי גם בראסט יש את הדבר הזה, יש את הקטע של שדומה ל-C++, שאם אתה מגדיר אובייקט על הסטייק, אז הוא יוצא מקונטקסט, ואז צריך לקרות, אם זה נגיד אובייקט מיוחד שמחזיק ריסורס של מערכת הפעלה, כמו פייל דסקריפטור, אז צריך לשחרר אותו בצורה מיוחדת על ידי סיסטם קול. אז כן, יש,
את המקביל לדסטרקטור של C++ ורסט, במקום לזה דרופ. שבמקרים מסוימים צריך לממש אותו. אבל לרוב כמעט שלא צריך. נגיד, לפוינט אנחנו לא באמת צריכים לממש דרופ, כי יקרה דרופ אוטומטי לשדה סטרינג, כמו שב-C++ יקרה, הדיסטרקטור הדפולטי יעשה דיסטרוי ל-STD סטרינג. אז אותו דבר כאן גם ברסט, רק שאם היה לנו משהו מיוחד, אז היינו צריכים כאן לטפל. אז זה דוגמה למימוש של דרופ לפוינט. אם אנחנו רוצים לעשות טיפול מיוחד ביציאה של פוינט מקונטקסט, כן? עכשיו אני אדבר ספציפית על מה שקורה בעצם ב-assignments, כן? אז ב-assignments, A שווה B נקודה פסיק, assignment ספציפית מ-L-value, כן? אז מה בעצם קורה? ב-C זה פשוט name copy. ב-C++ זה יותר מורכב, זה בעצם תלוי מה קורה, זה תלוי בהגדרה של הטייפ שממשת A, ויש חוקים די מורכבים, אפשר לשים std move סביב b ואז יקרה בעצם move מ-l value. זה תלוי בדיוק איך מימשתם את הקלאסה של את כל ה-operators וה-constructors שצריך לממש כדי שזה יקרה בצורה תקינה, כן? וברסט מוגדר בעצם מה קורה, זה מוגדר אחרת. מה שקורה שם, שרסט תיתן לדבר הזה להתקמפל, רק אם שני הצדדים הם owned, כן? לא צריך לממש טרייט מיוחד למצב הזה, כן? וזה מוגדר בצורה די טובה, כן? A שווה B נקודה פסיק ברסט אומר זה ש-A עובר דרופ, כן? או דרופ שהוא implicit, או דרופ שהוא טרייט דרופ, ואז B עובר מוב לתוך A, כן? עכשיו, כשזה קורה, אז הקומפיילר בקוד שבא אחרי ה שווה B לא ייתן לגשת ל-B, כלומר הוא ייתן compilation error, כלומר לא יכול להיות המצב שהיה עם הוקטור, הדוגמה שהבאתי מקודם, כלומר כבר לא ייתן בעצם ל-access ל-B לקרות. אולי, יש לי שאלה קטנה, זה בסדר באמצע, האמת שיש גם קצת שאלות בצ'אט איך אפשר להעלות, אבל אני רציתי לשאול. אני אדבר על זה בסוף, אני גם אפתח ID וראה דוגמאות ספציפיות. אז זה בסדר שאלה ככה באמצע או שאתה מעדיף בסוף? אז פשוט הייתי אם אתה יודע, אם במקרה של אופטימיזציה בסלף-אסיימנט, כאילו, אם תמיד זה דרופ או שיש איזו אופטימיזציה, אני מניחה שיהיה איזו אופטימיזציה בסלף-אסיימנט, אבל אם A הוא בעצם B, לא יודעת, סתם אם יצא לך לחפש על זה קצת. סלף-אסיימנט זה עוד A שווה A? כאילו B שווה A נגיד, כן, בדיוק, A שווה A, כן. A שווה A, אני לא ניסיתי אפילו לעשות A שווה A, אז אני לא יודע. אז אתה מעניין, אבל כן. כן, אפשר לעשות את זה אחר כך. יכול להיות שיש איזשהו קומפיליישן יבוא במצב הזה. בסדר. עכשיו, יש פה אקספשן למצב הזה. אמרתי שאי אפשר לגשת ל-B, אבל יש מצבים שכן אפשר לגשת ל-B אחרי ה-assignment הזה.
וזה במצב של בי ממש קופי. אז אני מדבר על קופי וקלון. רגע, יש לי עוד שאלה שלא הבנתי. לגבי, האם יש primitive types? כאילו, איך זה עובד? נגיד על int, הוא אשכרה עושה move ל-int? אז על זה אני הולך לדבר עכשיו, שאלה טובה. כי אז אם אתה אומר לי כן, אז הגבול בין primitive type ל-value type ו-tuple, אז כבר הוא נהיה מטושטש ואתה צריך לו ברור. הוא לא מטושטש, הוא דווקא מוגדר די טוב. אני אדבר, עכשיו אני הולך לדבר. אז יש שני טרייטים מוגדרים ממש בשפה של דראס, של קופי וקלון, כן? אז קופי זה טרייט שממש אוטומטית לכל משהו, טייפים פרימיטיביים בסיסיים של דראס. טייפים פרימיטיביים זה אינטים ובול ווויד טייפ, כן? בעצם מה שמקביל, מה שנקרא ב-C++ פודים, כן? אז יש אותם גם ב-Rust, כן? עכשיו, קלון ב-Rust זה טרייט שהוא לא ממש באופן אוטומטי, אפשר כן לממש אותו בקלות, אפילו בלי לכתוב קוד, אם רוצים, אפשר לממש אותו בידנית גם, וזה בעצם קלון ב-Rust מקביל למה שנקרא copy constructor, copy assignment ב-C++. עוד זה קצת מבלבל, כי קלון ב-Rust זה בעצם copy של C++, copy זה פשוט, copy ב-Rust זה בעצם מה שקורה ב-C ב-memcopy, כן? אוקיי, אז אבל להבדיל מ-C++ כדי שיקרה קלון, כדי שיקרה בעצם הקופי, אז כדי שיהיה בעצם ה-deep copy של value כלשהו, אם זה לא פוינטר, כן? אז צריך לקרוא לקלון באופן מפורש, כן? קלון הוא לא implicit במצב הזה. אז אני חושב שזה... אבל הוא רקורסיבי? מה? הוא דיפ? הוא דיפ? כאילו, הוא בי דיפולט הוא רקורסיבי? הוא לא בדיפולט רקורסיבי, הוא תלוי במימוש של אותו קלון, כן? יש libraries, יש קרייטים ב-Rust שיתנו לך קלון שהוא רקורסיבי, ויש נגיד data structures, ויש... יש שאלה על ה... על הטייפים של ה... הטייפים למשל של STD, יש שם וקטור והאש טייבל וכל מיני מקבילות למשהו שבסיפוספלס, אז שם קלון הוא יהיה רקורסיבי, אבל יש גם קרייטים שיתנו לך persistent data structures, שבעצם הם ממשים קלון על ידי reference counting. אז זה בעצם נותן חופש למימוש של הקלאס, להחליט למימוש של הטייפ, איך לממש קלון. זה קצת סטיתי מהנושא, אבל בסדר, בוא נמשיך. אז במצב של A שווה B, הוא הולך, הקומפיילר מסתכל על האם הטייפים של, הטייפ של A ו-B מממש קופי או לא, כן? אם הוא מממש קופי, כמו על נגיד U32, על אינטים, על פודים בסיסיים, אז הוא כן ניתן לגשת ל-B, בעצם מממש את המוב על ידי memcopy, ובעצם ניתן לגשת ניתן לתת לגשת ל-B במצב הזה, כי בעצם B עבר סוג של memcopy לתוך A, ואז B עדיין תקין, כי זה טייפ, בעצם טייפ פשוט. למשל, point הוא מורכב פה משני אינטים, כן, שני אינטג'רס של 32 ביט, ובגלל שהוספתי לו את ה-derive copy, אז הקומפיילר בעצם כן מאפשר לגשת ל-b נקודה x אחרי ה-a שווה b, כן? עכשיו, יש מגבלה, אם אתה לא חסים copy על כל טייפ, כמובן, אבל על טייפים פשוטים כן אפשר לגרום להם להיות, לקיים את הטרייט הזה.
למשל, למשל, קצת, רגע, קצת פה zoom out לסלייד. למשל, אפשר לגרום לפוינט, לממש קלון, כן? ברגע שממש קלון, אז כן אפשר לעשות dot clone ולקבל קופי של של פוינט, עם dot clone, כן? אז זה אומר שאם אתה עושה a שווה b נקודה קלון, כן? אז אתה כן תוכל לגשת גם ל-b וגם ל-a, ובעצם יהיו בקטים שונים, בקטים שונים אחרי הפעולה הזאת. האוטו-דרייבינג של קלון נראה ככה, בעצם מימוש של טרייט בשם קלון, שמחזיר את אותו טיפוס, מקבל רפרנס לאובייקט פוינט, ואז הוא בונה את פוינט על זה שעושה קלון לכל השדות של פוינט. כמובן שבמקרה הזה תהיה אופטימיזציה, אני בעצם לא תקרא שום פונקציית קלון עבור x ו-y, פשוט יש שם פשוט העתקה שלהם ברמת הקוד נכונה. עבור name יהיה בעצם קריאה לקלון של std string, שהמימוש שלו ב-std הוא בעצם heap object שמחזיק string. אז רק אם אפשר שאלה ממש קצרה, אז כדי להבין, אז בעצם פוינט יש לו איזשהו, הוא כאילו שולט על איך ההעתקה של הממברס שלו יהיו, על פי זה שהוא מגדיר את ה... נכון? זה בעצם... כן, הוא שולט על איך קלון יקרה, כן? הוא יכול לתת מימוש אחר של קלון, אבל זה המימוש הדפולטי של קלון אם כתבנו דרייבינג. אבל תיאורטית יכלתי גם שזה לא יהיה x נקודה קלון, אלא זה יהיה x נקודה קופי. אין x נקודה קופי, פשוט קופי זה קורה עם... קופי זה בעצם המוב כשהטייפ פשוט. כן, הייתי יכול, היה אפשר נגיד להוריד את ה... אם הייתי מוריד את הדבר הזה, כן? אתה נערוך פה את הסלייד. זה עדיין התקבל, זה גם התקבל. הבנתי, כן. כי X הוא כאילו POD, הבנתי. פשוט הגזירת קוד הדפולטית של דרייב קלון, פשוט תשים דוט קלון, ותתן לקומפיילר בעצם לבדוק שהטייפ בעצם ממש קלון. כל מה שבעצם, כל קלאס שמובטח בעצם מבחינת הטייפ סיסטים של ראסט, הוא גם מוודא את זה בקומפייל טיים, שכל מה ש... כל מה שממש קופי בעצם ממש קלון. אם אתה בא לעשות דרייב קופי, הוא בעצם אומר לך, אתה לא עושה דרייב קלון, הוא אומר לך, אתה חייב להוסיף גם דרייב קלון על הטייפ הזה. גם שאלה, אם נגיד במצב הזה לכל הממבר, אם הייתי רוצה לעשות קלון, אז היה נמנע ממני הצורך לממש בצורה אימפליסיטלי ולציין את כל הממברים? אם אתה עושה את ה... אם אתה עושה בעצם דרייב קלון, זה בעצם מה שאתה מקבל. את המימוש שיש אחר כך בסלייד הבא. אז אני זונה על השאלה שלך. כן. כלומר, אין מצב שאני צריך באיזשהו מקום לרשום את כל הממברים הנוכחיים, מה שפותח לפתח לבאג עתידי, כמו שיש ב-explicit copy constructors ב-C++, ש... מוסיפים ממבר ושוכחים להוסיף אותו. אז העלית פה נקודה מעניינת, אם הייתי עכשיו מוחק את השורה הזאת, אני מקבל compilation error. כי בקונסטרקשן של struct ב-RAS, אתה חייב להעביר את כל הממבר. אז זה המונע את זה. אבל בכל מקרה, את המימוש הזה של קלון אני לא אצטרך לעשות, כי הוא זהה לחלוטין לדרייבינג. הגזירת קלון שרס מדי על הסוף. אבל שוב, רק כי הם POD, כאילו אם הם יהיו משהו אחר, אז לא. לא, גם אם הם לא POD. ה-self name הוא לא POD, ובכל מקרה לא הייתי צריך לממש את ה... בכל מקרה הייתי יכול להישאר עם המימוש הדפולטי של רס וקלון. הבנתי. לא קשור זה POD או לא. אוקיי, עכשיו,
נמשיך עם move semantics, אז מצב של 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 הדבר הזה, אז אז בעצם Rust עושה move, הוא בעצם עושה destruction ל-A, על ידי זה שהוא עושה move בנפרד לכל ה לכל הפידים שלו. ולא חייבים להתייחס לכל הפיטים, וחלק מהם יכולים פשוט להיות דרופט אוטומטית, וגם אפשר לתת להם שם אחר הם רוצים בפאטרן הזה של אינסטרקשן. עכשיו מתוד סלף מוב, רציתי לומר פה שבעצם ניתן, כשאתה מגדיר מתודות ב-Rust, אתה יכול להגדיר אתה בעצם מגדיר בצורה מפורשת איך מתייחסים לאינסטנס של הקלאס הנוכחי. מה שקורה ב-C++ זה שה-Dis הוא פוינטר, אבל ב-Rust ה-Dis יכול להיות לא פוינטר, יכול להיות האינסטנס עצמו כפרמטר למתודה. זה אומר שבעצם, למשל במתודות האלה, אז הפוינט עובר כ-owned object כפרמטר למימוש של המתודה. בעצם מאפשר להעביר את האובייקט עצמו דרך המתודה ובעצם לבנות אותו מחדש. למשל במצב הזה, modX מקבל owned self ומחזיר פוינט חדש שנבנה מבנייה מחדש של פוינט על ידי זה שהחלפנו את ה-X בשדה אחר שעובר, בעצם ערך אחר שעובר למתודה, כן? במקרה הזה זה אחד בדוגמה הזאת. ושאר השדות בעצם עברו מוב, כן? אז פוינט בעצם נבנה מחדש על ידי מוד X, על ידי שהוא נהרס ונבנה מחדש. פה הסקייל הזה הוא פשוט עושה איזושהי טרנספורמציה על סלף, והוא דורש לקבל owned self, כן? והוא בעצם יוצר מבנה פה שדה נעים חדש, והשימוש, הדוגמה לאיך להשתמש בשני המתודות האלה בעצם יוצרת, פה מקבלת פוינט, מעבירה אותו כ-owned object לscale שמכפיל ב-2 את x ו-y ומחזיר אובייקט פוינט חדש שמועבר ל-x, ובעצם הדבר הזה עובר מוב לאורך כל הדרך כאן, כן? עד שהוא הופך להיות ה-name הזה בעצם עובר מוב לאורך כל הדרך, בסוף new a name יהיה באמת הספרינג שנבנה פה, כן. זה עוד דוגמה ל... בעצם אתה אומר שהמתוד הוא עושה מוב מעצמי למה שמוחזר. אתה מקווה שמישהו יתפוס את זה בצד השני, והקומפיילר ידע גם שלא ישתמשו יותר ב-A. הקומפיילר בכל מקרה מוודא שלא יהיה שימוש כפול באובייקט, הוא מבטיח את זה. יש דרך אגב הבדל בין להגדיר את הפונקציה scale בלי, עם self ampersand self, לבין בלי ampersand self, כי זה מקבל בעצם reference ולא owned object. אז אני אדבר על זה יותר כשנדבר על lifetimes, פחות בסקופ של הלקצ'רס. עכשיו, חשוב להבין שאחרי הסטייטמנט הזה אי אפשר לגשת אותו ל-A, קומפיילר לא ייתן לעשות את זה, קומפיילר ייתן A של A כבר זז לתוך סקייל. אוקיי,
עכשיו, מוב אפשר, מוב הוא תוחכם במובן שאפשר גם לעשות מוב אל לתוך דברים אחרים שהם לא רק על הסטק. נגיד, ברסט יש את המקביל ליוניק פוינטר, שנקרא בעצם ראפר טייפ של קוראים לו בוקס, כן? values בדיפולט הם initialized על הסטק, ופה יש דוגמה למצב שבו הפונקציה בשם simple יכולה מקבלת איזשהו stack object שקוראים לו point, מעבירה אותו לתוך heap container שקוראים לו box. זה כמו לבנות, זה כמו להעביר לתוך unique pointer, שמשהו שנמצא על הסטק. וזה, להוציא אותו בחזרה, לחזור להיות על הסטק, כן? זה שני מובים שקוראים לפוינט, אל ההיפ ובחזרה. ופה קורה משהו קצת יותר מתוחכם של לקבל איזשהו סטק, אובג'קט של פוינט, ופוינטר לאיזשהו היפ אובג'קט של פוינט, ואז לעשות מה שנקרא, איזשהו פירוטכניקה מאוד נחמדה בראסט של מוב דו-כיווני. מה זה אומר? SDMM swap בעצם מעביר, עושה בעצם מוב משני, בין שני פוינטרים. זה כמו, חשבו על כמו על ממוב של C, אבל בעצם שהוא בעצם משנר את התוכן של שני הפוינטרים שמקבל ובעצם מחליף ביניהם. רגע, זה לא בדיוק כמו הסוואפ של C++? יכול להיות שיש גם סוואפ ל-C++, אבל אני לא מעודכן. כן? יש שם דבר כזה? יפ. אתה יכול להחזיק שני פוינטרים ל-std string ולהחליף ביניהם, כן? השם פה גם יעשה את זה עם מובים, אם הוא יכול. אז זה עושה מובים? אם הוא יכול, הוא יעשה מובים. דן, אם אפשר שאלה. נראה לי שיש פה אולי נקודה אולי פספסתי ואמרת את זה כבר, אבל נראה לי שפשוט חלק מהשאלות שעלו פה זה כי כשאתה אומר מוב, אז אנחנו כאנשי C++ שומעים מוב של C++, זאת אומרת הקטע שזה מצד הפרפורמנס, מצד היעילות של להזיז זיכרון, אבל אתה אומר נניח מוב אל ההיפ וממנו, אז שם זה כבר ברור שזה בעצם קופי. אז זאת אומרת, הנקודה של המוב זה בעיקר זה שהבורו צ'קר מסתכל על המקור ואומר, המקור הוא moved from, אל תשתמש בו יותר. זאת אומרת, נכון? זה שקט. המוב ברסט הוא יעיל כמו מוב ב-C++, לא תיתו, כן? אבל אתה מדבר פה על מוב גם במצבים שזה בבירור קופי. נכון, אבל פשוט יש מקרה פרטי של מוב שבאמת מאפשרים גישה למה שהוא moved from, כי יודעים שזה תקין מבחינת זיכרון. אבל זה פשוט מקרה פרטי של מוב שמאפשר לגשת לאינסטנס הקודם, כן? כאשר safety מאפשרת את זה, כן? אבל באופן רגיל מוב של ראסט הוא יעיל באותה מידה כמו מוב של C++. לא באתי לומר שהוא לא יעיל, אבל אני בא לומר שהדגש, אם אני מבין נכון, בראסט הדגש הוא לא על היעילות, כן? ב-C++ כשאנחנו אומרים מוב מול קופי, אנחנו מדברים על היעילות של זה. בראסט נשמע שעיקר הדגש, שוב, יכול להיות שזה גם יעיל, אבל הדגש הוא על זה שאתה לא יכול להשתמש במקור יותר. אתה מתכוון ownership, נכון יחזקאל? כאילו על ownership. אפשר לקרוא את זה ownership. אני לא יודע אם להגדיר שזה הדגש, כמו שזה פשוט, זה עובד ביחד, כן?
כלומר, זה הגיוני שאם אתה בעצם מזיז משהו, אז לא תוכל, כלומר, resources זזו ביחד עם מה שאתה מזיז. אם יש שם סמנטיקות מיוחדות עם מה שזזת ממנו, זה בעצם יזוז ביחד איתו. אם זה הדגש, אז זה פשוט בא לידי ביטוי אחר כך כשאתה מסתכל על lifetimes. פשוט זה דברים שעובדים ביחד. אבל כן, אולי אפשר להסתכל על זה ככה. בסדר. אוקיי. פה אני רק מציין שיש גם מקביל לשארד פוינטר, ש בראסט. אם אני אעשה, יכול להיות שאולי חלק רביעי של הסדרת הרצאות האלה, זה בעצם לעשות, לתת הגבלות בין דברים שהסטנט לייברי של ראסט נותן, מה דברים של סטנט לייברי של C++. יש הרבה דברים מעניינים, כן, בין שני האקוסיסטמס, מבחינת יכולות. Move, רק בשביל להרחיב על Move, אז Move גם קורה כשבלוקים של Rust מחזירים values. בלוקים ב-Rust יכולים להחזיר values, וגם ה-values האלה יכולים, גם הם יכולים לזוז. אז יש פה דוגמה לפוינט, שיש פה if, יש פה פונקציה שמקבלת פוינט, ועם x, אם ה-x של הפוינט הזה קטן מחד, אז היא בעצם בונה פוינט חדש והפוינט הקודם פשוט עובר דרופ. אחרת, אז היא עושה איזושהי בדיקה, עוד בדיקה ל-x, אבל היא מחזירה מהבלוק הזה איזשהו, בחלק הזה היא מזיזה את a לתוך p, דורסת את name, כמובן הname הקודם עובר drop, כן? והname הקודם משתחרר, וכל הבלוק הזה מחזיר טיפוס מסוג point, כמובן בהתאם לכל מה שקרה פה. אם הוא חזר מוקדם יותר מהפונקציה, כן? נוכל לעשות פה return לכלום, עם שום early return, כן? עם void type, כן? ואז וזה תקין. אז ה-V הזה יהיה מסוג פוינט, ואז אפשר... מה זאת אומרת זה תקין? מה? מה זאת אומרת? אתה אמרת שהפונקציה מחזירה פוינט, ופתאום היא מחזירה משהו שהוא לא פוינט. הפונקציה, סליחה, הפונקציה לא מחזירה פוינט, הבלוק הזה מחזיר פוינט, כן? הבלוק הזה מחזיר פוינט לתוך ה-local variable הזה, שקוראים לו V. והפונקציה עצמה מחזירה את ה-void type. וזה חייב להיות קונסיסטנטי, זאת אומרת, הוא בודק שהטייפ שמוחזר מכל בלוק הוא... הטייפ שמוחזר מכאן הוא void, והטייפ שמוחזר מכאן הוא void. וכמובן הטייפ שמוחזר מפה הוא point, כן? וגם p הוא point. אז ברור שחייב להיות שני ה-arms של if, כן? החלק הזה והחלק הזה חייבים להחזיר את אותו טייפ, זה מה שקורה פה. היה לי יותר מזה, מאפשר בעצם לצאת מהאיף הזה לגמרי ולצאת מהפונקציה פתאומית, כן? בלי שום דבר, וזה תקין. אז זהו, זה אני חושב, לא סיימתי עם Move, יש גם ב-Rust closure'ים, זה קצת טיפה יותר מורכב. קלוז'רים בדיפולט מתייחסים בקלוז'ר לאיזשהו טייפ, לאיזשהו ורבל שנמצא מחוץ לקלוז'ר בשלמותו, כן? אז הוא בעצם עובר מוב לתוך הקלוז'ר, ואז אחרי הקלוז'ר אני לא יכול לגשת אליו. כלומר, נגיד בנקודה הזאת אני לא יכול לגשת לפוינט כי הוא עבר מוב לתוך הקלוז'ר. מה שכן, אפשר גם לעשות משהו אחר, זה לגשת לדברים שמחוץ לקלוז'ר by reference,
ואז הקלוזר עושה מה שנקרא בורו לפוינט הזה, לפוינט 2. אני כן אוכל לגשת לפוינט 2 אחרי ההגדרה של קלוזר במצב הזה, כן? אני כן, מה שכן, נדבר על זה ב-Lifetimes, כן? אני לא אוכל, בגלל שהקלוזר עושה לו רפרנס רגיל לפוינט, אני לא אוכל, אם זה היה מיוטבל פוינט, אני לא הייתי יכול לשנות אותו. אז זה כבר דיגרשן ל-Lifetimes. זה בעצם למדה, אם אני מבינה נכון? הקלוזר? כן, כן. הסינטקס הזה ב-Rust זה למדה. מגדירים את יכולים להגדיר את הפרמטרים, אופציונלית גם את הטייפים שלהם, ואז ניתן לגשת לאתם A ו-B בתוך הקלוז'ר. זו דוגמה לקריאה לקלוז'ר הזה. מדהים. אוקיי. עכשיו, יש קיוורד מיוחד ב-Rust שקוראים לו move, שאפשר לשים אותו לפני הגדרה של קלוז'ר, שבעצם אומר, לא משנה איך אני ניגש לדברים מחוץ לקלוז'ר, תמיד תעשה מוב של מה שהתייחסתי אליו, פוינט ופוינט 2, תעשה להם מוב לתוך הקלוז'ר. זה בעצם שני דרכים להגדיר מוב סימנטיקס על קלוז'ר. קלוז'רים ב-Rust זה נושא טיפה מורכב שאני חושב שדורש על הצעה משלו, של חצי שער שם. אני לא אתעכב עליהם יותר מדי כרגע. אז בעצם אם אני מבין נכון, זה כמו למדה, by default, עם capture by reference, ומשום מה הגדירו בשפה שזה המצב היחיד שבו יכול להיות לך רפרנס על משהו? זה לא default capture by reference, זה תלוי איך אתה מתייחס למה שאתה מתייחס אליו מחוץ לקלוז'ר. כלומר, במצב הזה זה עובר מוב, ובמצב הזה עובר בעצם מצדיק רפרנס עדיין לא, אבל זה עדיין בי רפרנס, פשוט הצ'קר התייחס לשני הדברים האלה אחרת בהמשך הכל. זה כן בי רפרנס במובן הזה. אתה אומר, בי רפרנס אתה מתכוון זה שלא יתבצע קלון שהוא אימפליסיט, כמו שקורה ב-C++ שיכול להתבצע קופי לתוך הקלוז'ר, נכון? אם הבנת את המכון, נכון. זה אומר שיש לך משהו בתוך הלמדה שמצביע על אותו משתנה שעדיין חי גם בחוץ, בלי שעשית לו מוב. אז זה תלוי איך אתה מתייחס אליו. נגיד, פה לא יהיה פוינטר וכאן כן יהיה פוינטר. זה תלוי איך התבצע את הקסות. ובדוגמה השנייה, כן, כשיש את ה-move keyword, אז בשניהם יהיה, לא יהיה פוינטר בעצם בתוך, בתוך הקלוז'ר. מה שבעצם קורה, ה-de-sugaring שהקומפיילר עושה, שהוא רואה קלוז'רים, הוא בעצם מגדיר struct בלתי נראה, שבעצם מחזיק את ה... את ה-move into, את ה... את ה... את ה... את בעצם את האובייקטים האלה, כן? אבל זה תלוי מה היה ה-keyword, אם היה את ה-keyword move, זה תלוי איך יתייחסו למשתנים האלה. אז בעצם ההבדל היחיד בין שתי הדוגמאות האלה, זה בסך הכל ש... ampersand point 2 עושה בורו ל-hidden struct במקום ל-external variable. ל-hidden struct member. כן, ההבדל הוא האם point 2 יזוז לתוך הקלוז'ר או לא יזוז לתוך הקלוז'ר. זה ההבדל. כלומר, האם אני יכול לגשת ל-point 2, האם אני אוכל לגשת ל-point 2 אחרי הגדרה של קלוז'ר או לא יכול לגשת אליו? אם אני יכולה להשלים, זה בעצם למדה שאתה לא צריך להגדיר בפרומס ליסט איך אתה לוקח, משהו הוא מבין איך אתה לוקח לפי איך שאתה מתייחס, וזה פשוט חוסך את הכתיבה כפולה, כאילו, צורך העניין. הוא מבין מאיך שאתה מממש את ההתייחסות לפרומס, מה, איך העברת אותם ללמדה ולוקח אונרשיפ אם צריך או לא. זה נכון. כן.
קורה כשאתה מגדיר את הקלוז'ר או כשאתה קורא לו אחרי זה? זה קורה כשאתה מגדיר אותו. כן, ההגדרה הזאת יוצרת את ה... בעצם גורמת למוש. אוקיי. יש... קלוז'רים ברסט זה משהו מאוד יפה, מבחינת ה... הם מגדירים בטייפ שלהם, הם גם owned object, כן? ומגדירים בטייפ שלהם אם אתה יכול לקרוא להם יותר מפעם אחת או לא. זה משהו שדורש, זה דורש הרצאה משל עצמו, כן? אז אני לא אתעכב על זה כרגע יותר מדי. אוקיי, אני מדבר, הדבר הבא שאני מדבר עליו ברבע שעה הקרובות, מה שנשאר, אני חושב, זה pattern matching. Pattern matching זה דבר שזה התחיל לצאת, להיכנס לכמה שפות, אני חושב הגיע לסוויפט, והגיע השפה של אפל בשביל סוויפט. זה היה קיים בשפות קודמות לראסט לוקאמל ובאסקל, וזה מושג מאוד יפה. אז עכשיו אני מדבר על פאטרן מאצ'ינג. אז פאטרן מאצ'ינג משמש לדיקונסטרקשן של טייפים מורכבים. ואני חושב שגאולת הכותרת שלו בשפות מודרניות זה tagged unions, כן? ב-C, tagged union זה הדבר, זה הייצור הבא, כן? זה איזשהו struct שיש לו איזשהו שדה שמגדיר מה יהיה בעצם ההמשך שלו. בעצם, האם זה יהיה איזשהו payload בנוסף להאם לבעצם איזושהי כותרת, כן? וזה דבר מאוד שימושי. כי זה במיוחד, במיוחד כש... ב-return codes. כן. יש לזה גם שימושים במקומות אחרים שהם יותר ב-values שחיים לאורך הזמן של התוכנית, נגיד ב-state machines. אבל ה-return values נראה בערך ככה, אם אתה כותב קוד ב-C, אתה רוצה לצרף עליו עוד איזושהי אינפורמציה, אז אתה מצרף עליו את זה תג דין בדרך כלל. ב-C++ יש variant type, שהוא מנסה גם לצרף איזשהו payload ל-value שנקבע ב-runtime. זה std variant, שחלק מכם בטח מכירים. ב-C++ מתקדם, גם אפשר לעשות, אפשר בעצם לפרק טייפים טייפים שהוגדרו בצורה מסוימת באמצעות איזשהו סינטקס של deconstruction שהוא מאוד מזכיר מה שקורה במה שנגיד קיים בפייתון בגרסות מסוימות וגם ב-Rust, הסינטקס הזה הוא לא בדיוק, הוא גם ב-Rust ו-Askel יש סינטקס דומה לדבר הזה. יש library ב-C++ שמנסה לתת pattern matching והוא נראה ככה, ואני חושב שבסטנדרטים מתקדמים יותר של C++ שמדברים עליהם עכשיו, ו-C++ 23, ו-C++ 26, גם רוצים להכניס pattern matching בעקבות הפופולריות הגבוהה של ה-construct הזה. כן. שמתי בצ'אט את הלינק לפייפר שהוא עכשיו בדיונים ו... כן. אז אני רוצה ספציפית לדבר על pattern matching ב-Rust, כן? איך זה בא לידי ביטוי, כן? אחת הסינטקס, מבחינת מה זה אומר. אז הדוגמה שנתתי בהתחלה של קוד שמצטרף אליו payload, אז ב-Rust נראה כזה. יש לנו enum, שבכל הדעות הוא... דומה באיך שנראה, אם אנחנו מתעלמים מהדבר הזה, כן?
הוא דומה לאיך שהייתם מגדירו אותו ב-C, עד כדי הנקודה הזאת, כן? עד כדי השפה של פיילוד, כן? אז בעצם ב-Rust, כל member של אינם יכול להתווסף אליו סטרקט אנונימי, כן? שיכול להיות named, עם שדות של named, ויכול להיות גם unnamed, כלומר שלשדות אין שם, שם positional. ואז ה-pattern matching נראה, מופיע בצורה הזאת, זה match, שהוא כמו מקביל ל-switch, כן? מקבל את ה-value, שיכול להיות owned, יכול להיות גם לא owned, כן? ואז אתה יכול בעצם לגשת גם לשדות של ה-payload שלנו, כן? כמו בדוגמה הזאת של print. אוקיי, עכשיו אם match הוא מה שנקרא not exhaustive, יש מה שנקרא exhaustiveness check, זאת אומרת שבעצם הבדיקה שהקומפיילר עושה זה שכל הארמים של המאץ', כל הזרועות שלו, כיסו את כל ה... לא בעצם, לא נשאר בעצם value לא מכוסה מבחינת ה... מבחינת כל הארמס. מקבלים error בדיפולט, זה לא המצב, error של הקומפיילר. עכשיו, הסינטקס לבנייה של values, של האינם שהגדרתם קודם, רק כך, אפשר לבנות אוקיי, לבנות את ה-values שלו בצורה הזאת. הסינטקס של הבנייה מאוד דומה לסינטקס של ה... זכיר קצת את הסינטקס של ההגדרה. עכשיו, match קצת יותר מתוחכם על אינם אחר, אפשר לשים כל מיני נקודות ב-match, לשים catch all כזה, כן, white card, שבעצם אפשר אומר ל-matcher שהולך top down, זה יכול להיות כל value, כן. אין צורך ב-break, כן, break הוא implicit, מן הסתם, כי הרי אפשר בעצם להמשיך בין הארמים האלה, אחד בתוך השני. מה שכן, אפשר לשים אור, אנחנו נראה את זה אחר כך. אפשר להעביר, לא חייבים להעביר ל-match values שהם owned, הם יכולים להיות גם reference. ובמצב הזה, גם הפאטרנים האלה יגיעו by reference, נגיד ה-width הזה היא בעצם reference ל-CS, בעצם לתוך ה... בעצם יהיה reference לאותו משהו pointed פה, בעצם לא יהיה, לא בעצם לא עבר פה move שם, לא עבר move בעצם מתוך CS, זה כבר מדבר על lifetimes, זה יותר ברור. מדבר על ה-lifetimes. כן, זה מה שאמרתי, CS פה הוא borrowed, not owned, ולכן גם לא, כל המתודה הזאת לא עושה move בשום, בשום move, בשום copy, יש אותו. אוקיי, ואפשר ב-pattern matching לשים אור על ה... אם אנחנו רוצים לתת את אותו ARM implementation לשני פאטרנים, ואם התת ביטוי הזה ותת ביטוי הזה הם אותו טייפ, אז גם אפשר לתת להם אותו שם ולהתייחס ל-AI הזה בתוך הפונט, אבל זה רק אם הם אותו טייפ. אוקיי, רגע. הייתי פה, כן, בסדר. אז match גם לא מגביל אותנו, אם הרפרנס הזה הוא mutable reference, אז ניתן גם לשנות את התוכן של ה... ניתן לעשות mutable מודיפיקיישן של אותו מיוטבל רפרנס בתוך
variant הספציפי של האינסטנס הזה של ה-in. כמובן שזה אומר לא לגעת בשום דבר אחר. הנושא של מה זה רפרנסים, מיוטיבל רפרנסס, וזה המידה שלא דיברתי על זה בכלל עדיין, כן? אבל אני חייב להזכיר את זה בהקשר של, של פטרן מאצ'ינג, כי זה חשוב. כי אם לא היה אפשר לעשות את הדבר הזה, אז, אז זה היה מאוד קשה לתכנת דראסט. זה, זה, זה נושא חשוב שאפשר לעשות, שזה ניתן לביצוע. יש גם קיצור למאץ' שנקרא E-flat, שזה בעצם, שבעצם מקרה פרטי של מאץ', שבו אנחנו יודעים שאנחנו רוצים לעשות מאץ' מאוד מסוים לאיזשהו, לאיזשהו טיפוס, וכל השאר זה בעצם ה-else, זה בעצם כל מה שהמאץ' הזה לא תופס. למעשה, הביטוי למעלה הוא שקול לדבר הבא, כן? למאץ' הזה, זה פשוט דרך קצרה יותר לכתוב אותו. קצרה יותר, קריאה יותר, תלוי במצב שאתה נמצא בו. וזה ה-option type של, של Rust. בעצם זה, זה, זה טייפ שקיים ב-STD ו... ויש לו המון מתודות שימושיות, והוא חוזר על עצמו הרבה API'ים של, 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 של האקוסיסטם. זה בעצם כמו וריאנט של כלום או להחזיק אובייקט מהטיפוס. כן? זה כבר, וזה כבר אני מדבר, יש פה איזה סוג של... כמו סוג של טמפלייט, קונטיינר, או לא להחזיק את האובייקט, או להחזיק אינסטנס של האובייקט.